שלום כולם, הגעתם לערוץ טון דה פיסי גיימר. היום בחרתי להראות לכם, לעשות לכם סרטון על השוואה בין אייפד מיני לגוגל N37. אז בואו דבר ראשון נדבר על הגודל של גוגל N37 ואייפד מיני. כפי שאתם רואים, אייפד מיני הרבה יותר גדול מגוגל N37, בגלל שאייפד מיני הוא 7.9 אינג' ולעומת גוגל N37, גוגל N37 הוא רק שנעבור למשקל. אייפד מיני הוא יותר קל ויותר דק, כפי שאתם רואים, וגוגל N37 פחות דק ויותר כבד. אחיזה, גוגל N37 הרבה הרבה יותר נוח, כי למשל, הנה, אתם רואים, אני מחזיק את זה ביד אחת, ואייפד מיני די קשה להחזיק אותו ביד אחת. אתם רואים, זה די קשה, צריך כבר להחזיק אותו בשתי רזולוציה. גוגל N37 יש לו רזולוציה הרבה, הרבה יותר טובה, ולעומת אייפד מיני, הרזולוציה שלו זה כמו אייפד 2, אז כאילו זה די ישן, ובגלל זה גוגל N37 מנצח ברזולוציה. גוגל N37 שהוא 16 ג'יגבייט, כאילו הוא עולה רק 1,200 שקל, ולעומת זאת אייפד מיני, 16 ג'יגבייט, אז הוא עולה 1,600 שקל. אייפד מיני הוא נראה יותר יקר וממש ממש ממש יקר וממש טוב, ולעומת זאת גוגל N37 נראה לי פלסטיק רגיל כזה, לא הכי יקר שיש. אפליקציות לאייפד מיני, יש הרבה יותר אפליקציות, מכיוון שאפל התחילה לפני לבנות דבר אפליקציות, וגוגל התחילה לבנות אפליקציות אחרי. זאת אומרת שבאייפד מיני יש יותר משחקים וכל מיני דברים. מה ביצועים? אני לא רואה שום הבדל ביניהם, ממהירות הגלישה ותגובה לאפליקציות. חיי סוללה. בבדיקה שלי, אייפד מיני הרזיק 10 שעות, ובזמן הזה גוגל N37 הרזיק רק 8.5 שעות. אייפד מיני ניצח בתחרות. מקווה שנהניתם, תודה רבה שצפיתם בי, להתראות.